אלוהים, איזה קור! כמה אפשר לחכות? נראה לי הצטדיון החדש הביא את המזג האוויר שלו מאירופה. אמרו בתחילת השבוע פותחים, מה עושים? מה עושים? מתבאסים, זה מה שעושים. תאמנו לי, אין על מי לסמוך, רק על אלוקים. אלוהים וגוסטבו. נכון גוסטבו? גוסטבו? איפה גוסטבו? אני אוהב אותך, גוסטבו בוקולי, עולה עולה. La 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 la